שלום לצופים. היום אני רוצה להגיד משהו מהלב. אזרם דם, אזרם דם, אזרם דם. באה מישהי ופשוט עשתה לי חור בלב. יותר נכון להגיד שהיא הותירה לי חור איפה שהיה הלב. מה זה? זה מה שהשאירה לי מאחור, שהיא הותירה לי בלב, שהיא גזרה לי מה... כמו הים, כמו הלב הים. בלו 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 בלו.